שנמצא, כל מי שלומד איתנו כבר תקופה ארוכה, וגם למי שמצטרף אלינו בפעם הראשונה הבוקר. אנחנו ממשיכים לעסוק בספרות חז"ל, כסדרה הקודמת, אנחנו ממשיכים, אנחנו שמחים לפתוח הבוקר סדרה חדשה, עם פרופסור ישעיהו גפני, שתעסוק בתלמוד הבבלי ובתלמוד הירושלמי. מיד נפנה לפרופסור גפני והוא יפתח את הסדרה. לפני כן אני רוצה להזמין אתכם להצטרף למפגש השביעי שלנו בסדרה ארץ חפר, שתתקיים ביום שלישי בשעה 5. הפעם אנחנו עוסקים בשוד עתיקות בישראל, יחד עם אמיר גנור, ארכיאולוג שהוא מנהל היחידה למניעת שוד ברשות העתיקות, יספר לנו תופעה ואיזה מבצעים היחידה שלו מנהלת, והממצאים מיוחדים שנמצאו בעקבות הפעילות של היחידה. וביום שישי השבוע התקיים מפגש נוסף בסדרה של בית אביחי מוזיאון ישראל, הפעם בהנחיית הרבה פרופסור דליה מרקס, מפגש עם שרון וייזר פרקסון, עוצרת באגף לאמנות ותרבות יהודית, על פרשת בשלח. אז אני מצרף קישור לשני האירועים הללו, וגם קישור נוסף לתקיית המקורות של הסדרה הנוכחית. ואנחנו עכשיו פונים לסדרה, ואני שמח מאוד על ההזדמנות שפרופסור גפני איתנו, פרופסור אמריטוס, בחוג להיסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו באוניברסיטה העברית, שעוסק בבית שני, בתקופת המשנה והתלמוד, והיום אנחנו מתחילים סדרה שעוסקת באחד המחקרים החשובים שלו. אז אביטל היום איתנו עם הערכת שלנו, תודה רבה לאביטל, וכרגיל מענה על שאלות יתקיים בסיום השיעור, ואנחנו מוכנים להתחיל, אז בבקשה פרופסור גפני. תודה יאיר, ורק... שבוע טוב, בוקר טוב. כפי ששמעתם, אנחנו נעסוק בספרות, בהיבטים מסוימים של ספרות חז"ל בשני התלמודים, אבל אמרתי לעצמי, אולי נעשה משהו קצת שונה. בדרך כלל לוקחים טקסט, לומדים אותו, מנתחים אותו, ואולי מגיעים לאיזו ראייה חדשה של אותו טקסט. אבל חשבתי, כיוון שאני עוסק גם הרבה מאוד בהשוואה בין העולם היהודי בארץ ישראל לבין הקהילה היהודית בבבל, הן בשלהי ימי בית שני, אבל כמובן בעיקר בתקופת המשנה והתלמוד, אמרתי לעצמי, אולי נעשה דבר קצת שונה. אסביר כדוגמה למה אני חותר. כולנו מכירים את המציאות של, על כל פנים, כל חוקר משטרתי וכל עיתונאי מכיר את המציאות של אירוע אחד, שני עדים ולפחות שלוש גרסאות שונות על מה שבאמת קרה. היינו, אנשים יכולים להיות עדים לאותו אירוע, לאותו מעשה, ולתאר אותו בצורה שונה, לא רק לפרש אותו, גם לנצל אותו בצורה שונה. והנה יש בידינו כמה וכמה סיפורים, תיאורים שאמורים להיות היסטוריים, אבל חלקם בוודאי עם נופח אגדי גדול, יש לנו לא מעט סיפורים מקבילים בשני התלמודים. היינו שגם התלמוד הבבלי וגם התלמוד הירושלמי מדברים על אותו אירוע. אבל אנחנו כאן בסדרה שלנו נשווה בין סיפורים מקבילים בשני התלמודים, ועל ידי זה נחדד את הקריאה שלנו, בגלל שזו בעצם מטרתי, לחדד קריאה במקור, לחפש אסוציאציות שהמספר משתמש בהם כדי לעורר מחשבה אצל הקורא או השומע, ועל ידי זה אנחנו נאמץ לעצמנו דרכים חדשות לקריאת סיפורי האגדה שבתלמודים. ואני בחרתי לעצמי כמה דוגמאות שיעסיקו אותנו במהלך הסדרה הזאת. הדוגמה הראשונה שאנחנו נדון בה, זהו אירוע שכשקוראים עליו בתלמוד הוא כנראה היה סקנדל גדול בתקופה. יורד לו חכם מארץ ישראל עוד לפני מרד בר כוכבא, שמו חנניה, הוא בן אחיו של רבי יהושע. רבי יהושע, אחד מגדולי החכמים בדור יבנה, תלמידו של יוחנן בן זכאי. אותו חנניה
מסיבות, ואנחנו נראה שגם כאן ההגדה לא תמנה ידיו הצלח, ינסו לספר לנו למה הוא ירד, אבל חנניה זה יורד לחוץ לארץ, כנראה לפני המרד, לפני מרד בר כוכבא, ואחרי מרד בר כוכבא קורה הבלתי יאמן, אותו חנניה מנסה לאמץ לעצמו את האחריות על ניהול הלוח העברי, וזהו ניהול הלוח העברי לא רק בעד קהילתו המצומצמת, אולי באיזה עיר מסוימת בבבל, לא, הוא בעצם מתחרה עם ההנהגה הארץ ישראלית על התפקיד הזה, על האחריות הכל כך חשובה והכל כך מאחדת את עם ישראל של קביעת הלוח. חכמי ארץ ישראל מזדעזעים, שולחים לו שליחים ואומרים לו, הדבר הזה לא יעלה על הדעת, אתה חייב לחזור בך, מפעילים לחצים מלחצים שונים, ובסוף הוא חוזר. והנה הסיפור הזה סופר בשני התלמודים, בצורה לכאורה מקבילה, אבל למעשה, כשנעיין היום ומחר בטקסטים האלה, אנחנו נראה שהמגמות, התת הזרם של כל סיפור שונה בתכלית. ובאמת דרכנו בסדרה תהיה כזאת, אני אביא תמיד צמד של מקורות, שלכאורה מדברים על אותו אירוע, או משהו קרוב לזה. ביום הראשון נקרא את הגרסה האחת, ביום השני, רק ביום השני, נקרא את הגרסה השנייה ונוכל להשוות בין שתי הגרסאות ולחדד את הראייה שלנו מה כל גרסה מבקשת לומר לנו. הנה לפנינו הסיפור הראשון שיעמוד במרכז העיון שלנו היום. וכאן אני רוצה לתת לכם איזה טיפ קטן כשלומדים קטע, במיוחד קטע אגדי, אבל סיפור כלשהו מסיפור חז"ל, הטיפ הוא קודם כל לקרוא את כל הטקסט פעם אחת מבלי לפרש. היינו להכיר את הסיפור במלואו, אבל עדיין ללא ירידה לעומק וללא הבחנה במילים מסוימות. אנחנו נראה את זה. יש כאן כל הזמן מילים מנחות, רמזים חבויים, ניסיון להזכיר לקהל משהו מהזיכרון הקולקטיבי על ידי שימוש במילים מסוימות. אנחנו נראה את הדבר הזה בקריאה השנייה. אבל הייתי רוצה לשתף אתכם בקריאה הראשונה של הטקסט, ואחר כך נעיין בו יותר לעומק. ובכן, הטקסט נמצא, כפי שאתם רואים, בתלמוד הבבלי במסכת ברכות, דף סמך ג' עמודים א' וב'. ואני אקרא את זה יחד איתכם. כשירד חנינה, חנניה וחנינה מתחלפים ומדובר באותו אדם, כשירד חנינה בן אחי רבי יהושע לגולה, אני לא מפרש עדיין, היה מעבר שנים בקובע חודשים בחוץ לארץ. מעבר שנים, הכוונה מכריז על הדרבן, בקובע חודשים היינו הכרזת ראש חודש. שיגרו אחריו שני תלמידי חכמים, היינו שיגרו אחריו מארץ ישראל, רבי יוסי בן כיפר ובן בנו של זכריה בן קבוטל, אנחנו עוד נדבר עליהם. כיוון שהוא, חנניה, ראה אותם, אמר להם, למה באתם? אמרו לו, ללמוד תורה. הכריז עליהם, אנשים הללו גדולי הדור הם, ואבותיהם שימשו בבית המקדש. הוא מטמא והם מטהרים. הוא אוסר והם מתירים. הכריז עליהם, אנשים הללו שורשיו הם, של תור הם. אמרו לו, כבר בנית, אי אתה יכול לסתור, כבר גדלת, אי אתה יכול לפרוץ. אמר להם, מפני מה אני מטמא ואתם מטהרים, אני אוסר ואתם מתירים. אמרו לו, מפני שאתה מעבר שנים בקובע חודשים בחוץ על הארץ. אמר להם, והלא עקיבא בן יוסף, רבי עקיבא, היה מעבר שנים בקובע חודשים בחוץ על הארץ. לא אני התחלתי בזה, גם רבי עקיבא עשה את זה. תקף נראה על מה הוא מתבסס. אמרו לו, חנך רבי עקיבא, שלא הניח כמותו בארץ ישראל. אני לא רוצה לגלות יותר מדי,
אבל המשפט שזה אתה קראתי, הנח רבי עקיבא שלא הניח כמותו בארץ ישראל, ותשובת חנניה אמר להם, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל, זה לטעמי המשפט החשוב, הפרוגרמטי, הפולמוסי החזק בקטע הזה, ותקף תבינו מדוע. על כל פנים, גם אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. אמרו לו, גדיים שהנחת נשאות ישים בעלי קרניים, והם שיגרו לו אצלך, היו מארץ ישראל שיגרו לו אצלך, וכך אמרו לנו, לכו ואמרו לו בשמנו, אם שומע מותר, ואם לאו יהי בנידוי, ואמרו לאחינו שבגולה, אם שומעים מותר, ואם לאו יעלו להר, אחיה יבנה מזבח, חנניה ינגן בחינור, ויכפרו כולם ויאמרו, אין להם חלק באלוהי ישראל. וכאן רשמתי בסוגריים יהושע כבד, וזה מאוד חשוב, ותקף נרמדו. מיד גאו כל העם בבחייה ואמרו, חס ושלום, יש לנו חלק באלוהי ישראל. וכל כך, למה? משום שנאמר, כי מציון תצא תורה, ודבר השם בירושלים. זהו הקטע. והוא מלא וקדוש ברמזים, ואנחנו צריכים לקרוא אותו עכשיו בעיון, וככל שלא נקרא אותו בעיון היום, מאחר כשנקרא את הגרסה הירושלמית, של התלמוד הירושלמי, נוכל לחזור לקטע הזה ולהבין בו עוד יותר היבטים שהוסתרו מאיתנו. אבל עכשיו אנחנו נקרא את הקטע הזה שוב בעיון ידע. אתם מבינים אבל במה מדובר כאן. מדובר בתקופה מכרעת ביחסי ארץ ישראל וחוץ לארץ, בעקבות מרד בר כוכבא, שאני חייב להוסיף פשוט כרקע לתת. לראשונה, מרכזיותה של ארץ ישראל אחרי מרד בר כוכבא, בעצם זה התחיל עוד בחורבן, אבל אחרי המרד, מרכזיותה של ארץ הוצאה בספק. רק אחרי מרד בר כוכבא מתחילים לשמוע את דברי חכמי ארץ ישראל האומרים שאסור לצאת בחוץ לארץ, וכל הדר בחוץ לארץ דומה למי שאינו אלוה, ואין עם מלך מחלון בחיליון על שיצאו לחוץ לארץ ומרעב מתו בחוץ לארץ, ודווקא תושבי ארץ ישראל נשארו בחיים. העניין הזה של ארץ ישראל עולה לכותרות, והסיפור הזה ניתן להבינו, אף הפי שניתכן שהוא נוסח שנים הרבה אחרי האירוע עצמו, ואני אולי אפילו חושב שהוא נוסח כתגובה למה שנקרא בתלמוד הירושלמי מחר, כך או כך, האירוע שנרמז כאן, יותר מאשר נרמז, הוא בעצם חלק מהערכה מחודשת, מה מהווה מרכז עבור העם היהודי. האם המרכז הוא עדיין מרכז גיאוגרפי, כמי ציון, היינו ארץ ישראל, או שמה מרכז הסמכות תלוי לא בגיאוגרפיה, אלא באישיות, ובחוכמה, וביכולת התורנית, בחוכמה התורנית. זהו הוויכוח. כשירד חנניה בן אחי רבי יהושע בן גודה, סתם גולה בלשון חז"ל, זה בבל. הוא היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. שיגרו אחריו שני תלמידי חכמים. יש פה כבר לתלמוד הבבלי רמז מעניין, שתלמידי חכמים עוזבים לרגע את ארץ ישראל, כדי לדבר, תלמידי חכמים, לא כהנים, לא שליחי נשיאות בלבד, אלא חכמים. והם רבי יוסי בן כיפר, אנחנו יודעים על התנא הזה קצת מתקופת מסוף תקופת המשנה, אבל הוא לא מאוד ידוע, אנחנו שומעים אותו גם פעם אחת בעיר נהרדעא, ויחד איתו עוד שליח, הנכד, בן בנו של זכריה בן כבוטל. זכריה בן כבוטל נזכר במשנה במסכת יומא, כאותם החכמים שהיו חייבים להשאיר ער את הכהן הגדול בליל יום כיפור. אסור היה לכהן הגדול להירדם בליל יום הכיפורים, והיו משמיעים לפניו כל מיני דברים, היו קוראים לו מהתנך, או דורשים לפניו. זכריה בן כבודל, הסבא של השליח שלנו, מספר שהוא
פעם היה קורא בספר דניאל לפני הכהן הגדול כדי שלא ירגל. למה זה חשוב? המקור פה בעצם רומז, שיש כאן מעבר מעניין ממרכזיותו של המקדש בחיי העם ללימוד תורה בחיי העם. כלומר, כאילו המקדש וכהניה ושריה, כעת הם עצמם, על ידי השליח הזה, מעבירים את מרכז הכובד לתלמיד החכמים, ובמקרה זה לחנניה. ובאמת חנניה אומר כשהוא ראה אותם, למה באתם? הם אומרים לו, ללמוד תורה בנו. היינו, עזבנו את ארץ ישראל כדי לבוא אליך לבבל, ללמוד אצלך תורה. הכריז עליהם אנשים הללו גדולי הדור הם, ביטוי יפה, הם ואבותיהם שימשו בבית המקדש, הוכילו לומר, שימו לב, משמשי בית המקדש כעת עוברים להכיר בלימוד תורה כמרכז. אבל כל זה היה רק בהתחלה. התחילו מטמא והם מטהרים, הוא עושה והם מתירים. היינו, הם יוצאים נגדו בכל מה שהוא פוסק על פי תורתו. הם באנגלית אומרים, they pick the fight with him. הם בעצם יצאו נגדו באופן שיטתי. שאגב, כאן צריך להבין את המתח בסיפור. לצאת נגד הרב המקומי, המרא דאתרא, זה לעקר, לפגוע בו בנקודה הרגישה ביותר בסמכותה התורנית. הכריז עליהם, אנשים הללו שושב הם, שותו הם, שהם חולקים עליהם. אגב, כדאי לשאול, הם באו ללמוד אצלו תורה, והוא מטמא והם מתארים, הוא אוסר, הם מתארים, איפה זה מתרחש? הסיפור הזה מתרחש בבית המדרש, שם יש פוסקי הלכה, כן? כלומר, נקודת הכובד של הסיפור הוא בבית המדרש, בישיבה נקרא לזה אחר כך, והם אנשי תור בגלל שקוקים עליו, אמרו לו, כבר בנית, אי אתה יכול לסתור, כבר גדל אותם, אי אתה יכול לפרוט, כבר חיבדת אותנו, אתה חייב להכיר בנו. אמר להם, מפני מה אני מטמא ואתם מטהרים? אני אוסר ואתם מתירים. אמרו, למה אתם חולקים עליי בכל ההלכות? אמרו, לא מפני שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. מי שעושה את הדבר הזה, הם רומזים לו, בעצם מנטרל את כל סמכותו ההלכתי. כמי שקובע חודשים, מעבר שנים בחוץ לארץ, מערער על המצב הקיים, ואין לקבל את פסקי ההלכה שלו. אומר להם, חנניה, ואלו עקיבא בן יוסף היה מעבר שנים בקובע חודשים בחוץ לארץ. הדבר הזה מבוסס, אני רק אראה לרגע, הנה אתם רואים, המשנה במסכת יבמות מספרת, אמר רבי עקיבא, כשירדתי לנהר דעה לעבר השנה, וקרה כך וכך, המשנה מספרת, זה לא חשוב לעניינינו. החוקרים כולם, וגם המפרשים, התחבטו, מה זה רבי עקיבא ירד לנהר דעה בבבל, לעבר שנה, הרי אין מעברים את השנה בחוץ לארץ. זה כבר ההיסטוריון גרץ העלה את השאלה, והיסטוריונים אחרים אמרו שאולי רק ירד והודיע על עיבור השנה, או לשתף את בני התפוצות. כך או כך, בואו נחזור לסיפור שלנו. עקיבא, הלא עקיבא בן יוסף היה מעבר שנים, הנה במסכת, במסכת יבמות. אמרו לו, הנח רבי עקיבא שלא יניח כמותו בארץ ישראל. כאן, גבירותיי ורבותיי, המסר של הטקסט הזה. התלמוד הבבלי בעצם רואה הצדקה ביכולת להעביר סמכות לחוץ לארץ. מתי? עם הסמכות התורנית הגבוהה ביותר בעם ישראל נמצאת בחוץ לארץ, כמו רבי עקיבא בזמנו, אז הוא עיבר שנים בחוץ לארץ. היינו, אתה כאן מערער על מרכזיות גיאוגרפית כמקור לסמכות, לא ציון קובעת בהיותה ציון, אלא היכן שנמצא החכם הגדול. ואם הוא נמצא בארץ, אז המרכז הוא בארץ, ואם הוא נמצא בחוץ לארץ, כמו רבי עקיבא בזמנו, שלא הניח כמותו בארץ ישראל. זה הארגומנט הכי חזק של הטקסט הזה. אמר להם, אף אני לא, אגב, אני מוכרח לגנוב לפחות שעה, דקה. תראו,
מה הם אומרים לו? הנח רבי עקיבא שלא הניח כמותו בארץ ישראל, אמר להם, אף אני לא הנחתי, ואז אמרו לו, יש, תקף אסביר, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל, כנראה הוא אומר להם, רבותיי, אל תספרו לי סיפורים, הראה עכשיו מרד בר כוכבא, תלמידי רבי עקיבא נהרגו, כולנו מכירים את המסורות הללו, אין עכשיו דור חדש, ולכן הסמכות עוברת לחוץ לארץ. והוא אומר, כן, ולכן אף אני לא הנחתי כמותי, אין דור חדש של תלמידי רבי עקיבא. אומרים לו, לא נכון, גדעים שהנחת, הצעירים שהנחת כשעזבת את ארץ ישראל, הילדים שהלכו איתך לגן, נעשו תיישים, לא סתם תיישים, בעלי קניים, ראי הוסרת, הם מסוכנים, והם שיגרונו אצלך. אני רק לומר אבל, שאני חושב שכשהוא אמר רבי עקיבא קדם לי, הוא בשבילי התקדים המתיר לי לעבר בחוץ לארץ, אני חושב שמנו לו משהו אחר, זה אני אומר על סמך ההיכרות ההיסטורית שלי בבחירות לנשיאות ארצות הברית ב-1988, היה סיפור נהדר שם, אולי חלק מהקהל אפילו יודע, כל אמריקאי בגילי זוכר את הדבר הזה, אחרי שהייתי כבר בארץ, ב-1988 היה מרוץ לנשיאות, כמובן גם לסגן נשיאות, והיה עימות טלוויזיוני בין שני המועמדים לסגן הנשיא, היה סנאטור מבוגר בשם לויד בנסון מטקסס, ונימולו היה בחוץ היו בן 41 בשם דן קוהל, שהוא היה המועמד הרפובליקני לסגן נשיא. ואמרו לו בעימות הטלוויזיוני, מר קוהל, אתה לא חושב שאתה צעיר מדי, להיות סגן נשיא, ואתה עלול עוד להגיע לבית הלבן. והוא ענה, מה זאת אומרת, גם ג'ון קנדי היה רק בן 42, כשהוא נכנס לבית הלבן. ואז אומר לו המתחרה בנסון, וזה משפט שכל אמריקאי היום יכול לצטט, אמר לו, מרקוול, אני הכרתי את ג'ון קנדי, I knew ג'ון קנדי, You are not John Kennedy, אתה לא ג'ון קנדי. ואני בטוח שברגע שחנניה אמר, הלא רבי עקיבא קדם לי בזה, אני משוכנע ששני השלוחים אמרו, חנינה, עם כל הכבוד, אנחנו נקראנו את רבי עקיבא, אתה לא רבי עקיבא. כן, אבל נמשיך בסיפור. כן? אז יש דור חדש, והם שגרונו אצלך וכך אמרו לנו, לכו ואמרו לו בשמנו, אם שומע מותם, ואם לאו יהיה בנידוי, להכריז על לוח שונה, זה לא מעשה קל ערך, אתה בעצם, נידוי זה מי שמנותק מהחברה, אתה מתנתק, ואנחנו ננתק אותך מהחברה, הנידוי הוא בעצם העונש, אגב נידוי בלשון התלמוד הבבלי הוא בדרך כלל הוצאה מבית המדרש, זה לא סתם לא מדברים איתך, אלא אתה מוצא מחבורת החכמים, והרי בבבל כל הייחוד של חנניה זה לא הנחתי כמותי בארץ ישראל, כן, ובאים ללמוד אצלי תורה, אתה תהיה בנידוי. והשליחים ממשיכים, אמרו לאחינו שבגולה, כלומר ביקשו מאיתנו לומר לאחינו, ליהודים שבבבל, אם שומעים מותר, ואם לאו, יעלו להר, ההר פה הוא דימוי של הקמת מקדש חדש, שבונים אותו על הר, מזכיר כמובן, מול הר הבית, כן? שהם יעלו על הר משלהם, אחיה, אנחנו לא יודעים מי זה, לפי ראשי אולי יש רמז לראש גולה פה, אבל אדם ידוע בבבל, אחיה יבנה מזבח, כלומר למה לכם להפסיק עם לוח, להצטמצם רק ללוח משלכם, שאחד מכם יבנה מזבח, חנניה ינגן בכינור, וברור מדוע, חנניה הוא לוי, אנחנו יודעים את זה גם על דודו, רבי יהושע, כן, שהוא לוי, כן, כן, חנניה ינגן בכינור, תקימו לעצמכם מקדש משלכם, למה להסתפק רק בלוח, ואז תכפיר, אבל מה, אז אתם כופרים כולכם, ושיאמרו אז בני הגולה, אין להם חלק באלוהי ישראל. לא בכדי, מספר האגדה בחר בצמד מילים אין להם חן. בספר יהושע פרק כ"ב מסופר על שבט ראובן, גד וחצי שבט המנשה,
שאתם זוכרים, קיבלו נחלאות מעבר הירדן, ושם מסופר בפרק כ"ב שהם רצו להקים מזבח, כן, מול הירדן, כן, מול ארץ כנען, כלומר הם מקימים מרכז בעבר הירדן. והקהל יוצא לקראתם בספר יהושע, כן, ואומרים לשבטים הללו, רבותיי, הבנים שלנו כבר לא יכירו בבנים שלכם, ולהפך, כן, ואני קורא כאן מתוך הקטע בספר יהושע, הם עוד יגידו שגבול נתן השם בינינו וביניכם, אין לכם חלק בשם, אותו ביטוי. כלומר, אתם כאן, על ידי הקמת מרכז בבבל, עם לוח שלכם, אינכם שונים מבני גד ובני ראובן שרצו להקים מרכז בעבר הירדן, ולהם גם אין להם חלק, כן, בשם או באלוהי ישראל. היינו מספר הסיפור, אני חושב שמח על הזיכרון של הפסוקים האלה, או הרקע לפסוק הזה, או למשפט הזה, אין להם חלק באלוהי ישראל, ובעצם אמרו, זהו נתק שאסור להשלים לו. וכל כך למה? ועל זה נדבר מחר על הפסוק הזה, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. אנחנו מגיעים לסוף העיון, וכאן חשוב מאוד לדעת, מי ניצח פה? כאן לא כתוב שחנניה יתקפל. בתלמוד הירושלמי, אנחנו נקרא את זה מחר, חנניה בסוף מקבל את הצו שמגיע מארץ ישראל. אז הוא הפסיד בקרב. הפעם הוא נכנע. אבל התלמוד הבבלי לא לוחם את מלחמתו של חנניה. התלמוד הבבלי, חכמי בבל, לוחמים את המלחמה שלהם בבבל, שהיא הרבה יותר כללי. ובעצם הסוגיה כאן, הסיפור כאן, הניח כיסוד שמה, שהכן שנמצא גדול הדור, כן? מי שלא הניח כמותו בארץ ישראל, שם המרכז. זוהי תפיסה חדשה בתולדות ישראל. הסיפור הזה איננו רק אגדה, אלא יש כאן נקודת ציון, כן? קו פרשת מים היסטורית בראייה של מה מהווה מרכז. כן? ואנחנו נוכל להבין את המשמעות של הסיפור הזה שקראנו זה עתה, אם אנחנו נלך אחר כך לסיפור בירושלים מחר. אבל אני רוצה לסיים עם סיפור מאוד נחמד. כנראה שחנניה לא ישיר רושם מוצלח במיוחד אצל חכמי ארץ ישראל, הוא לא בו מי שבעצם בגד בנו. ובאחד המדרשים, קהלת רבה, ישנו סיפור למה חנניה, כמו זה בוודאי זה דבר שסיפור עליו שנים אחר כך, למה הוא בעצם ירד לחוץ לארץ? אנחנו יודעים למה הוא ירד. חנינה בן אחי רב יהושע, אני אקרא ואתרגם מהר, עזל להדה כפר נחום. הוא הלך למקום שנקרא כפר נחום, כולנו מכירים את זה, כן, על הכנרת, ועבדנו מיני מילה. המינים של כפר נחום, לך תדע אם זה נוצרים, כן, היום זה הפרנסיסקנים שם בכנסייה בכפר נחום, עשו לו איזה מין קישור, ואני אתרגם מיד, ועלון יטיב רכיב חמור בשבת, הוא מצא את עצמו רוכב חמור בשבת. היינו, המינים עשו לו מעשה נוראי, הוא רחב על חמור בשבת, הוא הולך לדודו רבי יהושע, ורבי יהושע שם עליו איזה משחה לרפא אותו מהקישוף הזה, יהב ילווה משך, משך זה שמן, ואיתסי הוא יתרפא, ואז אומר לו דודו, כיוון דאיתאו בר חמור הדאו לשיעה, כיוון שהחמור של אותו רשע, ואינני יודע למי מתכוונים באותו רשע, אחד המינים, אולי אפילו אותו האיש, אינני יודע. כיוון שזה קרה לכם, ליתת יחיל שרי בארץ ישראל. חנניה, אתה כבר לא יכול להמשיך בארץ ישראל, הקריירה שלך למעשה כאן הלכה. ואז נחת לו מתמן לבבל, הוא ירד משם לבבל, ושם הוא מת בשלום. אני חושב שסיפור סיפורים כאלה, בגלל שחנניה השאיר אחריו את הזיכרון הקשה הזה, של ניסיון להינתק, ואז באו ואמרו, נו, חנניה, אנחנו יודעים איך הוא יהיה.
אבל כפי שנראה, הסיפור הזה עשה רושם גדול על אנשי תקופת התלמוד, ואנחנו נראה שלחנניה יש זכר בבבל כמה דורות לאחר מכן. ואחד מאלה שפוסקים כחנניה הוא החכם הידוע שמואל. כמה מעניין, את זה נראה, שמואל הוא מומחה ללוח. הוא שמואל שיודע חודשים, הוא שמואל ילחינה, הוא שמואל שאומר נהירים לשבילי דרקיע כשבילי לנהר דן, אני מכיר את כל שבילי הרקיע. והוא זה שבמקומות אחרים פוסק כחנניה. יש כאן מתח, ונצטרך לפתור את המתח הזה מחר. החצי שעה שלנו עבר, והייתי מוכן לקבל שאלות, אם יש כאן, אני אינני רואה כאן בצ'אט, אבל אולי, יאיר, יש לך משהו שם? אני לא רואה את הצ'אט. אז תודה רבה, פרופסור גפני. יש לא מעט שאלות בצ'אט, האמת. אני גם אתן את ההזדמנות להגיד, אני מבין שיש, שחלק מהקהל רגיש לאיכות של הרמקול, אנחנו בודקים את הדבר הזה, ואני מקווה שמחר כבר נוכל לפתור את העניין, אבל בינתיים אני יכול להקריא לך, פרופסור גפני, שאלות מהצ'אט. כן. אז שולמית אפל שואלת, האם אין כאן ביטוי למשוך את הקהל בבבל לשמור על המסורת בצורה מקומית לחיזוק הקשר לתורה? אין ספק שהלוח הוא חיוני לקיום מצוות, כלומר ברור שזה כך, אין אנחנו יודעים, לא שומעים, שקהל יהודי בבל נוטשים במספרים מרשימים את שמירת המצוות או את הזיקה לתורה. ייתכן שחנניה היה אומר, אני פשוט לא יכול לסמוך על הנהגה שתגיע מארץ ישראל בזמן הנכון. אני אינני רואה בזה ניסיון פנימי, אם כי שוב, יש לזה משמעות פנימית שישמרו למצוות. הגרסה שנראה בתלמוד הירושלמי מחר, ילמד אותנו מעל לכל ספק, שהדבר כאן נראה בהחלט כניסיון של ניתוק, של הקמת מרכז חדש, וחכמי ארץ ישראל ראו בזה ממש חתירה מתחת לסמכות שהם הציגו במשך שנים. זהו עיקר הסיפור, כן. יש עוד? כן, יאיר רבינוביץ' מבקשת לדעת, אם תוכל לציין, מתי כל אחד מהתלמודים נכתב ונחתם. מצוין. וזה חשוב, אפילו נראה את זה מחר. התלמוד הירושלמי, לפי דעת רוב החוקרים היום, נחתם עד סוף המאה הרביעית, כן? כאן יש לנו באמת תאריך די בטוח, הוא לא מכניס אותנו אל תוך המאה החמישית. הבבלי, שאלת העריכה של התלמוד הבבלי, היא שאלה הרבה יותר סבוכה, וכבר מתקופת הגאונים אנחנו שומעים על חכמים שערכו את התלמוד אחרי תקופת האמוראים. הגאונים עוד קראו להם רבנן סבוראי, חוקרים בני הדור החדש, אני אזכיר במיוחד פרופסור דוד הלבני, אבל לא היחיד, גם אחרים, שאומרים לנו שהעריכה הסופית של התלמוד הבבלי יכלה להתרחש אפילו מאות שנים לאחר תקופת התלמוד, היינו להביא אותנו למאה השישית, ואולי אולי אפילו למאה השמינית. אבל כאן יקרה דבר מעניין, כי מחר אנחנו נקרא את התלמוד הירושלמי, שהוא בוודאי מסתיים, עד סוף המאה הרביעית, אנחנו נראה שהבבלי מתקשר איתו עם הירושלמי. כלומר, הוויכוח הזה חי כבר במאה הרביעית, בסוף המאה הרביעית, ודברי התלמוד הבבלי עונים במישרין על מה שכתוב בתלמוד הירושלמי. אז אף על פי שהעריכה הסופית של הבבלי, כנראה יש לתארך באמת לכמה וכמה דורות אחרי תקופת האמוראים, ושוב אני אומר, אי שם במאה השישית, פלוס מינוס, ואולי אפילו שבי, אגב, החוקרים קוראים להם הסתמאים, אלו הם אותם אורחים ששמותיהם לא הוכנסו לתלמוד, אבל הם אולי אורחים שנותנים את הגוון הסופי של התלמוד, היינו את התמונה הסופית, את העריכה, השינוף האחרון של התלמוד,
אלה נקראים, אצל חלק מהחוקרים, הסתמיים, אלה שנשארו סתמיים ואת שמותיהם אנחנו לא יודעים. אז השאלה של העריכה היא מאוד רלוונטית לנושא הזה, אין ספק. לאה רוטנשטרייק שואלת, האם יש הלכה שעיבור החודש יוצא מארץ ישראל דווקא? סליחה, אני לא שומע, האם יש מה? האם יש הלכה שעיבור החודש יצא מארץ ישראל דווקא? לא, זה לא הלכה, אם כי כמובן שהעיבור החודש נעשה על סמך ראייה של המצב בשטח, היינו מתי היו מחליטים על עיבור חודש? כאשר, אתם יודעים, הבעיה שלנו עם עיבור חודש הוא ששנת שמש היא קצרה מ-12 חודשי ירח, סליחה, 12 חודשי ירח, הם שנת ירח קצרה משנת שמש באיזה 11 יום ומשהו, ואם לא נתקן על ידי עיבור שנה את המצב, אז פסח, נניח באופן היפותטי, הוא הראשון באפריל, אחרי שנה הוא יהיה ב-19 במרץ, ולאחר מכן בתשיעי במרץ וכו'. כלומר, צריכים להוסיף חודש מדי כמה שנים כדי לדחוף את פסח חזרה לעונת האביב. ועונת האביב נקבעה על ידי המצב של השדות בארץ ישראל, כן? ויש לנו תיאורים שראו שהגוזלים רכים, והשדות עדיין לא הצמיחו את מה שצריך, ולכן צריכים לעבר את השנה. אז מבחינה זאת זו היא הלכה ארץ ישראלית, כיוון שזו היא מציאות טבע ארץ ישראלית שקובעת. אבל אנחנו יודעים שכשקבעו את החודשים, לקחו בחשבון גם את המצב בחוץ לארץ לפעמים. אתם יודעים, הבעיה למשל מתי חוץ לארץ, שאולי אי אפשר לקבור אותם יומיים, אם יש יום טוב שני של גלויות, או ימים רצופים של חג, מה עשו. זו הלכה ארץ ישראלית מובהקת. קביעת הלוח בעצם, בסופו של דבר, יכלה להיעשות באמת על ידי תלמידי החכמים. אם אנחנו מגיעים לסוף תקופת הגאונים בימי רב סעדיה גאון, היה ויכוח גדול בין הגאון בבבל, רב סעדיה גאון, לבין ראש הישיבה בארץ ישראל, שמו היה בן מאיר, על קביעת הלוח, והבבלי ניצח. כלומר, ברור שאין כאן הלכה מכרעת, שהדבר חייב להיעשות בארץ ישראל. אנחנו קראנו טקסט שדיבר על המסורת שהייתה קיימת בארץ ישראל, אבל כפי שאני טענתי, נכון, הטקסט הזה דיבר על הלוח, עיבור שנים קידוש החודש, אבל בעצם השאלה היא הרבה יותר גדולה. מה מעמדה של ארץ ישראל אחרי החורבן, אחרי מרד בר כוכבא? אתם זוכרים, אחרי מרד בר כוכבא, אפילו שמה של הארץ, של הפרובינקיה השתנתה, היא כבר לא נקראת יהודה בידי הרומאים, היא נקראת סוריה פלסטינה. וזה כמובן רק רמז לשוני המעמד של ארץ ישראל. ובמאמר שכתבתי לפני די הרבה שנים, הראיתי שכל המאמרים המדברים על מעמדה של ארץ ישראל, ועל המחויבות לגור בארץ, ואיסור לצאת ממנה, כן? כל המאמרים שאנחנו מוצאים בספרות התנאים, הם מלאחר מרד בר כוכבא, כן? כלומר, הדבר הזה לא עלה על הפרק, אולי אפילו לא בימי החורבן, אחרי החורבן. זה מאוד מעניין שתנאים כמו רבי בן זכאי, רבי יהושע ורבי אליעזר, לא מדברים על הדבר הזה של ארץ ישראל. כשאתה מגיע אחרי מרד בר כוכבא, חכמים כמו רבי שמעון בן יוחאי ותלמידיו מאוד רגישים למעמדה של ארץ ישראל. אולי ישראל, או לא, בעצם אני מוכן לקבל שאלות, אבל יש סיפור מאוד ידוע על תלמיד של רבי שמעון בן יוחאי שיצא לחוץ לארץ וחזר עשיר, והוא בטח הזמין את כל החברים לשעבר עליהם איזה סעודה במלון קינג דייוויד, והם רואים שההוא יצא לחול ונהיה עשיר, ורוצים כולם לצאת מחוץ לארץ, ואז ההגדה מספרת שרב שמעון בן יוחאי אומר להם, לא צריכים לצאת מחוץ לארץ, והוא הוציא אותם לבקעה שליד מירון, והוא מכריז ואומר, בקעה, בקעה, הימלי דינרי זהב, והבקעה באופן ניסי, כן, מתמלאת בדינרי זהב, וכולם עומדים לקפוץ כדי למלא את כיסיהם בדינרי זהב, ואז אומר להם רבי שמעון, כן, אתם יכולים לקחת את הזהב עכשיו, אבל תראו איך הם
זה תשלום על חשבון השכר שלכם לעולם הבא, ואז כמובן כולם נמנעים. מה אתה שומע בסיפור כזה? שוב, הרגישות, המשיכה לחוץ לארץ, כן, קיימת, וצריך למשוך אנשים שישארו בארץ ישראל, ולא יצאו לחוץ לארץ אפילו כדי לקיים מצווה. מעשה באדם שאחיו מת בצור, ואשתו, לא היו להם ילדים, והיהודי שבציפורי שואל, כנראה את רבי חנינא בר חמא, האם מותר לי לצאת לצור כדי לייבם, או לחלוץ לגיסתי, או לייבם, זוהי מצווה קרדינלי. וכמה זמן זה ללכת לצור ולחזור, אני חוזר לארץ תוך שעות. והחכם אומר לו, אחיך חיבק חיק נוכריה, הוא עזב את ארץ האם וחיבק חיק נוכריה, ברוך המקום שבגפו. אלה מאמרים קיצוניים נגד יציאה לחוץ לארץ. על רקע זה צריך לקרוא את המקורות שאנחנו שקראנו היום ומחר. הרגישות הזאת של מרכזיותה של ארץ ישראל עלתה במיוחד, והדבר הזה נותן את אותותיו באמת במקורות כולן. כן, יאיר. אני יכול לקחת עוד שתי שאלות אחרונות, אני מנצל למי שפסחתי עליו באופן אקראי. בועז לוי שואל, כיצד ניתן היה לנהל בכלל עימות אקטואלי על מרכזיות הפצת התורה בתקופה שבה משך העברת המסרים היה כה איטי? הוא לא היה כל כך איטי כמו שאנחנו חושבים. קודם כל, התופעה הזאת של יורדים, נחותה, היינו חכמי ארץ ישראל שיורדים לבבל, וחזרה מגיעים מבבל ארץ ישראל, הכביש הזה היה כביש די בשימוש, ואם מחכים כמה ימים כדי לקבל את התשובה, בואו נחשוב שעד ראשית העת החדשה, כן, והתקשורת המודרנית, זה היה המצב, כן, המצב שהיה בתקופת התלמוד נשאר גם בתקופת הגאונים, נשאר גם בתקופת הראשונים, אין כל טכנולוגיה להעברת מסרים, הרגל היה מחכים כמה ימים, אתם יודעים, אבל לגבי הלוח, מה שדיברנו עליו היום, הרי היו מסעים מסועות, כלומר כאן באמת פתרו את הבעיה, ויש לנו את קו המסועות, מהר המשחה, היינו מהר הזיתים, ישר אגב מאוד מעניין, כשהמקורות מדברים על קו המסועות, איפה הקו הזה מסתיים? לא במצרים, ולא ברומא, בבבל, כן? ואז הוא רואה את כל הגולה שמדליקה נרות מול השליחים שמדליקים איזה להבה בגבול בבל, כל אנשי בבל מדליקים מסועות כדי להראות שקיבלו את המסר. המקורות מדברים על ידיעות שעוברות במהירות האור, כן, לפחות לגבי הלוח, ולכן היו שמים מעין שליחים בראשי הגבעות, ואנחנו, יש לנו את הדרך שמשם הדליקו את המסועות עד שזה הגיע לבבל, זה עבר כנראה דרך סוריה, ואחרי זה הגיע לאזור עיראק של היום, ולא, זה לא הפריע כל כך, והתופעה הייתה, כן, כעד נחת רבי פלוני לשם, כאשר ירד רבי פלוני לשם, אמר כך וכך, מצב העולים והיהודים, היה מאוד מאוד מוכר ומפותח, וככה הגיעו הידיעות ההלכתיות מקהילה אחת לקהילה שנייה. כן, יאיר. שאלה אחרונה, אבי לבקוביץ' שואל, מה זאת אומרת שנוצרים הטילו כישוף על חנניה? אחי רבי יהושע, האם הם ניסו לסמם אותו, האם זה אומר שניסו לנצר אותו? קודם כל אני לא בטוח שזה נוצרים, אז לא, כתוב מינים. מינים במקורות יכול להיות, וגם מין יכול להיות גם יהודי נוצרי, כן? לא, או כיתת, איש כיתתי אחר, לך תדע, אני רק, בגלל שכבר נחום נזכר כאן, וכל אחד מכם שהיה בכבר נחום, רואה את הכנסייה הגדולה ועושה שניים ועוד שניים. אבל, לא, אבל זה מעניין, כלומר, הסיפור הזה ביקש להראות שחנניה זה, קרה לו דבר שלא יקרה לחכם, מן השורה שפועל נקי, הטילו עליו איזה כישוף שאנחנו לא יודעים מהו, המדרש מאוד עמום בנושא הזה, הוא רוכב על חמור בשבת, אני
חייב לומר שמחר אנחנו נמצא אותו רוכב הסוף, כן, אבל לא בשבת, אבל בגלל שהוא, אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל דווקא חנניה מופיע כשהוא רחוב. אגב, היה עוד מישהו שאנחנו מוצאים אותו רחוב בשבת, זה אחר, כן? אותו אלישע בן נהויה, תלמידו של רבי מאיר, שיוצא לתרבות רעה, יש תיאור שהוא רוכב גם כן בשבת. ואני חושב שבעלי המדרש ניחדו ביטויים כאלה, כלומר, הם ניסו להדביק איזו אחריות גם לחנניה. לא כן בתלמוד הבבלי. שם הוא נשאר אדם מוכר, אנחנו נקרא את המוכרות הללו בשבוע הבא, שלא אומם החשיבות שלו והמרכזיות שלו בתולדות ההלכה, ועד כדי כך אני אומר, שאחד מגדולי האמוראים בדור הראשון, שמואל, אומר בכמה וכמה מקומות, הלכה כחנניה. יגיד התלמוד הירושלמי מחר, על זה שילם שמואל בחיי בנותיו. זה מעניין. הם יגיד, התלמוד הירושלמי יאשים את שמואל בכך שהוא הלך בעקבות חנניה. מסתבר שחנניה זו דמות מאוד פרובוקטיבית בעיני חכמי ארץ ישראל. הם לא אהבו על זה בשתיקה. והדבר הזה ייתן את אותותיו במקורות שנראה גם מחר. כן. תודה רבה. אנחנו נסיים כאן, כי כבר אחרי 9:45, אבל אני רוצה להודות לך, פרופסור גפני, על השיעור הראשון בסדרה, שתלווה אותנו בשבועיים הקרובים, ותודה רבה לכל מי שהשתתף. אנחנו גם נבדוק אם נוכל לשפר את הסאונד, פרופסור גפני, יהיו קצת בעיות לשמוע אותך בצורה צלולה וברורה, אבל מספיק כדי שנוכל להישאר איתך כדי ללמוד, אז אני מקווה שמחר כבר נוכל לבדוק ולפתור את הבעיה, אם יש כזאת, ונאחל לכולם יום טוב, ונזמין אתכם להצטרף אלינו גם מחר, ובימים הקרובים להמשך הלימוד עם פרופסור גפני, להתראות לכולם מחר בשעה 9:00.